יש מישהו שאתם אוהבים, כזה שחשוב לכם באמת? אולי זה אבא, אולי אח, או חבר לחיים. והנה, מתקרב לו יום ההולדת, או סתם הזדמנות לרגש. עכשיו מגיעה השאלה הגדולה, מה כבר קונים למישהו שיש לו הכל? אז זהו, שלא קונים עוד מוצר, מעניקים רגע. במקום עוד מתנה בנאלית שתישאר במגירה, אתם מעניקים לו חוויה שבנויה על מה שהוא באמת אוהב. אם הוא מעריך עוצמה, הנדסה וסטייל, אני רוצה להכיר לכם את רייסיט. מה אנחנו מציעים? נהיגה במסלול המרוצים הגדול והמקצועי בישראל. על שברולט קמארו SS 180, זו יצירת פאר אמריקאית עוצמתית עם 460 כוחות סוס וגיר אוטומטי מהיר ומדויק. מכונה שנועדה למסלול ומאפשרת לו להגשים את החלומות הפרועים ביותר שלו על ההגה באווירה יוקרתית ומלאה אנדרנלין. והדבר הכי חשוב, הוא לא לבד, אני שם לצידו. נעים מאוד, אני משה. אני מביא איתי ניסיון של אלפי שעות בנהיגה והדרכה ספורטיבית על מסלול מרוצים. בנוסף, אני מורה נהיגה מוסמך ומדריך נהיגה מבצעית בצה"ל. המטרה שלי היא אחת, להעניק לו חוויה עוצמתית, אבל בצורה הכי בטוחה, מבוקרת ומדויקת שיש. במסלול סטרילי וסגור, עם ליווי מקצועי וצמוד, לאורך כל הדרך הוא ילמד למצות את היכולות של המכונה המדהימה הזאת וליהנות מכל רגע בביטחון מלא. רוצים להפתיע באמת מישהו שחשוב לכם? אני מזמין אתכם להתרשם מכל החבילות שלנו. בכפתור כאן למטה, השאירו פרטים ונחזור אליכם עם כל המידע על חוויית הנהיגה היחידה מסוגה בישראל. נתראה במסלול.